ואלה, קהל נכבד, הזוכים השנה בפרס ביטחון ישראל. רק לפני חודש, במהלך מבצע מגן וחץ, ראינו שוב ושוב איך יצירתיות, מקצועיות, חדשנות ותבונה יכולות לדייק, לשכלל יכולות, להכריע מערכות ולהציל חיים. ההצלחות, ההמצאות, הפיתוחים וההישגים המפוארים שלכם הם ערובה לביטחון ישראל וליכולת שלנו להגן על עצמנו בעצמנו. בזכותם ובזכותכם יש לנו מדינה שמסוגלת להתמודד עם כל איום, לנצח כל אויב, להרתיע, להכריע ולדון את מדינת ישראל ואזרחיה כלשון התפילה לחיים טובים ולשלום. בזכות פרויקטים שכאלה, שכבר הצילו חיים, מנעו אירועים ואסונות ופיגועים, ובזכות יוזמות נוספות, המצויות ממש בימים אלה בתהליכי הנבטה, מדינת ישראל מצליחה להתייצב פעם אחר פעם עם עמדת יתרון בכל מערכה ובכל מלחמה. בזכות המיזמים האלה ישראל מצליחה לבסס את מקומה כאומה מובילה וכמעצמה עולמית של מצוינות ושל חדשנות. כדי להמשיך ולעמוד בחוד החנית של הטכנולוגיה נדרשת השקעת משאבים רבה. לכן החלטנו על הגדלת תקציב המחקר והפיתוח של משרד הביטחון, כך שהוא ירשום שיא חדש בהיקף ההשקעה הישיר הגבוה בכל הזמנים במחקר ופיתוח, ויאפשר לכם ולאחרים, לקבוצות דומות לכם, להמשיך לעשות את מה שאתם עושים. כך נוכל להבטיח לא רק את שימור ההובלה הישראלית באזורנו, אלא גם את העצמתה.